שלום לכם, בוקר טוב, ילדים וילדות, ערים ויקרים, כאן חבריכם יאיר מנחם, בצפייה להעיר ובינתיים לנחם מתוך היער. התחיל לנו, התעורר לנו יום חצי גשום, חצי מעונן, לרגעים יש קרנות של שמש, זה כמו לחיים בערך. החיים לפעמים מעוננים, אבל אנחנו יודעים שאחרי הענן מגיע אור, לפעמים מלא אור, ושם האתגר הוא לדעת שגם בעת הענן והגשם אין לנו מה להתעצב, אין לנו מה להוריד מצב רוח, יש לנו תמיד להחזיק ולדעת שהכל הולך בגלים, ושלרוב לראות טוב בכל רגע תלוי אך בנו. תראו, על זה אנחנו הולכים לשוחח היום. אנחנו ממשיכים לראות איך זה קרה. תראו, אני רק אומר את זה, והנה שמש, שמש, שמש חזקה מאירה עליי ועל כולנו. היינו במצרים, וקדוש ברוך הוא הוציא אותנו במצרים במופתים גדולים, באותות, בניסים ונפלאות. אבל היינו צריכים לעשות עבודה אנחנו בעצמנו. כי אם לא, אם אנחנו לא עושים שום מאמץ כדי לזכות לגאולה, מה יקרה? יקרה שנגאל, ואפילו לא נשים לב. זה מה שקורה כל כך הרבה פעמים. אנשים נמצאים כאילו בדיכאון, או נמצאים במיצרים, שזה עניין של מצרים, זה אותה מילה של מיצרים, משהו שמיצר לך, שצר לך, וזוכים לפתע לישועה גדולה, זוכים בלוטו, מכירים את האהבה של החיים שלהם, מה שזה יהיה, נרפאים, נהיים בריאים מתוך מחלה קשה, לא על אף אחד, ולא שמים לב. תמיד חסר משהו, כי אם כבר נמצאים במצב רוח של חסר, אז לא משנה מה יהיה, תמיד יהיה חסר. אז חשוב בכל מצב של ישועה, בכל מצב של לפרוץ לדרך חדשה, אנחנו חייבים תמיד ליטול חלק במעשה, ליטול חלק ביוזמה ובדרך. תראו מה קרה לאבותינו כשיצאו ממצרים והלכו במדבר ולקחו איתם מצות לאכול, והלכו ימים ולפתע הגיעו על שפת ים סוף. הגיעו על שפת ים סוף, וכבר פרעו הרשע וכל הצבא שלו, מה קרה? התחרטו על כך שנתנו לבני ישראל לצאת. אז תארו לעצמכם, כל עם ישראל, 600 אלף אנשים, גברים גדולים וחזקים, ועוד נשים וזקנים וילדים, קרוב ל-3 מיליון איש, כולם במדבר, על שפת הים, ולפתע הם רואים ככה. מאחוריהם צבא מצרים. צ'רן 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 צ'רן, עגלות וחיילים וסוסים, מלא נשק ותחמושת, הכל רודף אחרי בני ישראל. מחנה שלם אחרי בני ישראל, באים להחזיר אותם למצרים או להשמיד אותם במדבר. מימין ומשמאל, המדבר. המדבר, כשאתה לא מכיר אותו, הוא מאיים נורא, הוא מפחיד. הוא באמת מפחיד. יש שם נחשים ועקרבים, וקר נורא בלילה וחם נורא בחום. ואין מים. עם ישראל פוחדים מזה נורא. מה זה, לצאת ככה סתם למדבר? ולפניהם, הים. הים סוער, גלים וגדולים. מה נעשה? מתחילים לבכות ולצעוק ולהתלונן. ומתלוננים לפני משה רבינו ואומרים לו, תגיד, היו חסרים קברות במצרים שהוצאת אותנו למות במדבר? איי, איזה טיפשים היינו. רק ש... מה קרה? היינו עם שכל של עבדים. היינו עם שכל של אנשים
שלא מסוגלים עדיין להיות חופשיים, שלא מבינים מה זה ישועה, שלא מבינים את ההזדמנות, שרק מפחדים מהדבר הנראה לפני העיניים שלהם, ולא מבינים שעכשיו זה הזמן לעשות מעשה. אז יש במה לעשות מעשה הזה שני שלבים. ראשית כל, אומר משה רבינו בשם בורא עולם לעם ישראל, אתם לא הולכים להילחם כלום. חלק מעם ישראל חשב, אנחנו צריכים לפנות אחורה פנה ולהילחם נגד מצרים. חלק מעם ישראל חשב, אנחנו צריכים פשוט לעמוד ולהתפלל לקדוש ברוך הוא שהוא יציל אותנו. חלק מעם ישראל חשבו, אנחנו צריכים לברוח, ואנחנו צריכים לחזור למצרים. משה רבינו אומר להם, חבר'ה, אתם רגועים, יושבים פה, כמו בקולנוע, בסרט, אתם הולכים לראות עכשיו מה זה מלחמה מנוהלת מן השמיים. השם ילחם לכם, ואתם תחרישון. וזהו, תחרישון. זה לא אומר שאתם לא תאמרו כלום, אתם אפילו לא תשמעו כלום, תהיו חרשים מול זה. אתם לא תבינו מה קורה פה. אתם תבינו שיש הרבה דברים שאתם לא מבינים. אתם תבינו שיש מלא דברים שאף אחד מאיתנו לא מבין. אבל אחר כך, כשעם ישראל רואה שהמצרים מתקרבים, ונחש והקרב בצדדים, וים סוער מקדימה, אין לאן ללכת, אין מה לעשות. מכירים מצב רוח כזה? אז משה רבינו הולך, מדבר אל הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר להם, נו, מה קורה איתכם? תגיד לבני ישראל שימחו קדימה. דבר אל בני ישראל וישאו, כך כתוב. אז הקדוש ברוך הוא נותן הוראה מדויקת למשה רבינו. הוא אומר לו לתפוס את המטה שלו, את המקל, ועם המקל הוא הולך לעשות מעשה, והים יקרא לגזרים. ואז עם ישראל יוכלו לעבור ביבשה בתוך הים. אבל זה הולך להיות כזה פשוט. כנראה צריך עוד פרט קטן שאף אחד לא אמר אותו, כי אנחנו חייבים להבין אותו מעצמנו. משה רבינו באמת עושה מעשה, והנה רוח קדים עזה, והים מתחיל להיות סוער, אבל עדיין לא נקרא. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, דבר אל בני ישראל וייסעו, שיכנסו אל תוך הים. ועם ישראל מסתכלים על משה ואומרים לו, מה, אתה קוקו? מה, אנחנו הולכים לטבוע בים? שהים יקרה קודם ואחר כך אנחנו נכנסים. וילדים יקרים, משהו שבדרך כלל המבוגרים לא מבינים בכלל, אבל בכלל, צריך להיכנס אל תוך הים. מה נעשה? הים לא יקרה אם אנחנו לא ניכנס באמונה שלמה. צריכים להיות נורא זהירים וגם להיזהר מזהירות יתר. זהירות יתר תוקעת אותנו. אם אנחנו כל כך זהירים שלא עושים את מה שיכול להציל אותנו, אז אנחנו לא ניצולים. עד שהיה איש אחד אמיץ. איש אחד באמת, באמת, באמת אמיץ. הוא היה נשיא שבט יהודה. שמו נחשון בן עמינדב. תארו לעצמכם את המאורה. שם נמצאים כל עם ישראל על שפת הים. בטח נשיאי השבטים נמצאים בשורה ראשונה, והים מפחיד. ריבונו של עולם, יש גלים גבוהים, יש כוח בים. אף אחד לא רוצה להיכנס לשם, אבל נחשון מבין מה קורה פה. הוא אוסף את אשתו ואת ילדיו, הוא אומר להם, חבר'ה, אני הולך להיכנס אל תוך הים, כי מישהו חייב להיות חלוץ פה. אם לא, אנחנו עבודים. ואני מאמין באמונה שלמה שאם אני עושה את המעשה, וכולם רואים באמת מה קורה, הכל יהיה בסדר. אז הוא מברך את ילדיו ואת אשתו. הוא בטח מרים
מפשיל שרבולים של הרגליים ומתחיל ללכת. הולך קדימה, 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 ונכנס אל תוך הים, וכולם בשקט מסתכלים. כולם שם עומדים, זה רגע של אמת. תלוי מה יקרה פה עכשיו, עם נחשון בן עמינדב, מה יהיה גורלו של עם ישראל. ונחשון הולך, הוא בטוח. הוא יודע שהוא עושה את המעשה הנכון. הולך והולך, והמים מגיעים עד ברכיו, וכלום לא קורה. הוא ממשיך ללכת. הולך ליותר עמוק, המים כבר בשוקיים שלו, המים מגיעים עד המותניים של נחשון, ונחשון לא מסתכל אחורה. נחשון מסתכל רק לקדימה, באמונה שלמה בבורא עולם שהנס הולך לקרות. והמים כבר במותניים שלו, והוא ממשיך ללכת עוד יותר עמוק, עוד יותר עמוק. תגידו ילדים, זה נשמע הגיוני? לא, זה בכלל לא הגיוני. אבל מה לעשות שהרבה הרבה הדברים העיקריים בחיים הם באמת הרבה מעל ההיגיון שלנו. הרבה הרבה מעל. הם פועלים לפי היגיון אחר, הנקרא בשם היגיון אלוקי, שכל אלוקי, שכל על. אז אנחנו ממשיכים. נחשון בן עמינדב, כבר המים בבטן שלו, ואני כאילו רואה מפה, הוא רחוק, הוא כבר בקושי שומע מה שקורה על שפת הים, אבל שמה קל לדמיין ששמה הילדים שלו צועקים אבא, אבא, והם פוחדים שהוא יטבע בים. אבא, אבא, תחזור, תחזור, אבא, אנחנו אוהבים אותך. ואשתו בוכה וצועקת, נחשון, תחזור, תחזור, שמישהו אחר יעשה את המעשה המשוגע הזה. תארו לעצמכם, וכל עם ישראל שמה דומם, ממתין, מחכה. תארו לעצמכם איזה מתח, איזה פחד. ואיזו תקווה, כולם מצפים לנס. נחשון ממשיך ללכת בתוך הים, הכל מים. כבר אם הוא עושה ככה עם הידיים, הוא מרגיש את המים כבר בגובה החזה. הוא ממשיך וממשיך וממשיך, ממשיך הלאה בלי לחשוב. הוא יודע שהוא כעת מוסר את עצמו כל כולו לנס שחייב להתרחש. לא אכפת מה יהיה ממנו. הנס חייב להתרחש. צריכים לשבור את הקליפה הזו ולשחרר את עם ישראל מהאטימות שהיא בשכל, שהיא בראש. עם ישראל חייב להבין שהנס הוא אפשרי, שאפשר להפעיל ניסים, שהשם נותן ניסים בידיים שלנו, ושאנחנו רק צריכים להיות מספיק אמיצים כדי להפעיל אותם, כאילו שמישהו נותנים לו אוטו חדש. הנה המפתח, כנס. אז יש לו אוטו חדש מפואר, איזה אודי אחרון, איזה מרסדס אחרון, אבל הוא מפחד להכניס את המפתח ולסובב אותו. אז הוא יושב באוטו, ואוטו לא מועיל לו כלום. הוא רק אומר, אוי, איזה ריפוד יפה, איזה יופי של דברים, איזו הרגשה, איזו תחושה נעימה עושה הבד הזה העוטף את ההגה, ואיזה יופי שהשמשות נהיות כהות כשיש הרבה שמש. ונהיות בהירות כשלילה. ואיזה יופי, אני רואה את הכל דרך המראות שיש לי בצדדים, ופה מראה חשמלית כאילו שמסתובבת עם המבט שלי. אני מסתכל ככה, המראה ככה. אני מסתכל ככה, המראה ככה. אני עושה קצת לחץ עם הגב,
אז המושב שלי נשען לאחור, וכן הלאה. אבל הוא פוחד פחד מוות מלהכניס את המפתח ולסובב אותו. הוא בחיים לא ייסע. פשוט לא ייסע. לא ייסע לשום מקום. האוטו שלו יתחיל לנבול במקומו בחנייה. והוא בחיים לא ייסע. הוא צריך להכניס מפתח, לסובב אותו. במכוניות החדישות הוא גם צריך קודם לשים קוד. הקוד מוכיח שהוא בא על האוטו, שהוא יודע משהו שאף אחד לא יודע על האוטו הזה. מה הקוד שלו? וכן הלאה. אז צריך להפעיל ככה את הניסים, להניע את האוטו. נחשון, כבר המים על כתפיו. ילדים יקרים, תארו לעצמכם מה התחושה של נחשון ומה קורה לילדים שלו ולאשתו ולאוהביו שכבר זועקים, נקרעים מבכי על שפת הים. אבא, אבא, תחזור! אבא, אוהבים אותך, תחזור אלינו! אבא שומע, שומע דק מאוד את הצעקות האלו ומתחייך. הוא יודע איזו שמחה, איזה חיזוק, איזה כוח יהיה לכולם עכשיו תכף כשהנס יתרחש והמים כבר בצווארו, והוא ממשיך עם חיוך גדול ומרים ידיו כלפי מרום ואומר ריבונו של עולם עכשיו, והוא ממשיך ללכת ומים על הסנטר שלו, וכשהמים מגיעים עד שפתיו, לפני שחס וחלילה הוא יטבע הצדיק הזה שלנו, כשכבר ברור שהוא באמת, הוא לא היסס לרגע, הוא מסר את עצמו לטובת הכלל, אז בקולות גדולים המים נפתחים. הים נקרע, לא רק נקרע לאמצע, נמקרע בחציו, נמקרע ל-12 גזרים, ל-12 השבטים, ונעשים חומות לפתע בין גזרה לבין גזרה, בין נתיב לבין נתיב, והמים עומדים חומה מימינם ומשמאלם, חומה של מים קפואים מכאן ומכאן, ועוברים עם ישראל, ויש חלונות בין נתיב לנתיב כדי שכולם יראו אחד את השני, וכל שבט יוכל לצפות בשבט השני, ולפתע עצי פרי סומכים להם מבין החומות האלו, ועם ישראל עוברים ביבשה בתוך הים ואוכלים פירות טריים ושמחים ועליזים. וזה הכל מבחן, אך ורק מבחן, כדי שעם ישראל ילמד שצריך להפעיל את הניסים, כי הרי אפילו אנחנו לא חצינו את ים סוף. אנחנו נכנסנו לים סוף ויצאנו מאותו צד. עשינו סיבוב בתוך הים ביבשה ויצאנו מאותו צד. לא היינו צריכים להגיע לשום מקום. היינו צריכים לעשות את הדרך הזו. הרבה דברים קורים לנו בחיים, ילדים יקרים, שהם אך ורק כדי שנוכיח לעצמנו שאנחנו מסוגלים. כדי שנראה שאנחנו מעיזים לעשות את הדבר הנכון. לפעמים אנחנו צריכים להיפרד ממשהו שאנחנו מאוד אוהבים, כי יש מישהו שצריך אותו יותר מאיתנו. אחר כך יתברר שזה יחזור אלינו הרבה פעמים, או שיבוא אלינו משהו הרבה יותר טוב. לא חשוב. מה שחשוב זה שאנחנו מוכנים לעשות מעשה. שאנחנו מוכנים ברגע שאנחנו רוצים לשחק, אנחנו מוכנים לעשות מצווה, לעזור למישהו. שאנחנו מוכנים לוותר על משהו שיש לנו ואנחנו רוצים אותו אבל לא צריכים אותו, כדי לתת אותו למישהו שלא משנה אם הוא רוצה או לא רוצה, הוא צריך אותו. זה קורה הרבה פעמים. אנחנו לפעמים צריכים להוכיח לעצמנו, והלהוכיח הזה זה כמו העניין הזה של לקחת את המפתח, להכניס אותו למקומו באוטו ולסובב אותו באופן כזה שהאוטו יפסיק להיות כמו סתם גרוטאה זרוקה בחניון ויהפוך להיות מכונית בפועל. אז אנחנו הפכנו להיות
מעין קוסמים בפועל. אנחנו למדנו באותו מעשה שבירים שלנו להפעיל באמת את הניסים המוזמנים לנו. ומי יודע כמה וכמה וכמה ניסים מוזמנים לנו כל רגע. אם רק נעיז לפתוח את העיניים, לפרוס את הכנפיים ולעוף. ילדים יקרים, ככה ממשיך הסיפור שלנו. כשיצאנו ממצרים, כשאנחנו יוצאים ממצרים, כשאנחנו נצא ממצרים, הלוואי וכולנו נלמד גם השנה הזו, גם היום, גם כל יום, לצאת ביחד ממצרים, לצאת מהעבדות של השכל הקטן, של ראש קטן, ראש קטן, ראש קטן, וללמד את עצמנו, במיוחד ללמד את המבוגרים, שאפשר גם אחרת, שאפשר לחשוב בגדול, ואפשר להיות חופשיים ולחיות בלי פחד, ולעשות תמיד אך את הכי נכון, הכי טוב והכי יפה. ילדים יקרים, בעזרת השם, נחזור איתכם מחר עם יותר מהסיפור של יציאת מצרים שהתרחש. מתוך היער איתכם, שמח ונהנה לחלוק איתכם את הסיפורים היפים האלו. יאיר מנחם, באהבה רבה.